קודם חוסניה ג'בארה במרץ, והייתה קודם נדיה חילו במפלגת העבודה. הרבה לפני שחנין זועבי נכנסה לכנסת. אז להחזיר אותה כאישה הראשונה, חברת כנסת, שקר, וחזרו על זה 3 פעמים. זאת אומרת, אם הנתון הזה שקרי, כל האירוע היה הזוי. הייתי שם בגלל שניסיתי לה, גם נתתי לה שאלה שהיא התבלבלה לך. שאלתי, תגידי, אם המצב כל כך גרוע, כפי שאתה מתאר, למה הערבים לא בורחים ממדינת ישראל? למה? מה? הערבים רוצים לחיות בכזה מצב גרוע? היו יכולים לקחת את הפספורט הישראלי בכל מקום באירופה, הכל פתוח. כל השערים פתוחים לפניהם. ואם יש ויזה אמריקאית, הם לפה. מה זה? אף ערבי לא מקבל את הדבר הזה, רק הם. אגב, וגם שאלתי אותה, למה הערבים בכל העולם הערבי קוראים לאזרחים הערבים בישראל, כולל את, ערב זינדה, ערביי השמנת, ערב סופוי פתקני? למה? למה קוראים לכם ככה? אוקיי? טוב, אז זה כמובן, אני לא מה להגיד, אבל זה הפרופגנדה הציונית, מה שאני אומר. ולמחרת מופיע ברדיו, שמעתי אותה באיזושהי תחנת רדיו, עוד פעם, את כל השקרים ואת כל הרעל נגד מדינת ישראל, באופן פתוח, כשהשדרן, שיש לו שם יהודי, גולדסטין, לא, הוא מרים על ההנחתות, כל פעם שואלים את העוד שלה, אני יודע, מה שישראל עושה בעזה, והמרמרה שהשתתפה וכל הדברים האלה. אוקיי, אז אתה מדבר על דמוקרטיה. אוקיי, אז כששואלים אותי על הדמוקרטיה הישראלית, אני אומר, זה לא דמוקרטיה. זה לא דמוקרטיה. זה לא דמוקרטיה. לא. זה דמוקרטיה טיפשית. דמוכרת. מה שאני אומר. מה שאני, אני, תראו, עם כל הגועל נפש שיש מול כזאת הצגה של אחת כזאת ירודה, גרועה, כמו חנין זועבי, אני משתמש בזה בתקשורת הערבית. בדיוק על מה שאתה אומר. אני אומר, חבר'ה, יש לנו חברת כנסת חנין זועבי, שהיא הדבר הרחוק ביותר מהציונות, והיא מקבלת כל יום, כל חודש מממשלת ישראל יותר מ-$11,000 כשכר, $11,000 לפני הוצאות. לפני, ועזוב את הוצאות. אז, אוקיי, כשהערבים שומעים את זה, זה מבלבל אותך. הם לא מבינים. מה? מדינת ישראל הגזענית, אפרטהייד, כל הרי, נותנת לחברת כנסת שהולכת ומשמיצה אותנו מעל כל בימה, כולל בסטנפורד וברדיו בסן פרנסיסקו, נותנת להם כמעט $12,000 לחודש ועוד הוצאות? מה הדבר הזה? אז אני משתמש בזה. אני, כן, אני ואנשי הסברה אחרים שיודעים את הדברים. אבל לא מבינים את זה, אבל לא מבינים. פה לא מבינים. לא, ערבים מבינים את זה. ולכן הם קוראים להם ערב זינדה. כך שמקבלים גם את הרשות, להשמיץ את מדינת ישראל, וגם לקבל 12 מטרים לחודש, ולא להיות חברת כנסת. כן.